האם היהדות היא אנרכיסטית? האם החברה צריכה לכפות על אדם לעשות טוב? זו אותה שאלה. האם מדינה זה גוף מוסרי? הרי הם כופים על האנשים הפרטיים לעשות דברים ללא רצונם. זו אותה שאלה. אנרכיזם, הכוונה שכל אחד עושה מה שהוא רוצה, והשלטון לא יכול להתערב. שלטון להתערב זה היררכיה. יש אחד יותר גבוה, יותר נמוך, יש סדרי הנהגת החיים. אנרכיה, הכוונה אין, כל אחד עושה מה שהוא רוצה. האם היהדות אנרכיסטית? ודאי שלא. תראה בתורה. מות יומת, מות יומת, מות יומת. מי שעושה דברים חמורים. פחות חמורים, מלכות. פחות חמורים, מכת מרדות מדרבנן. חרם, נידוי. הרבה מאוד. ארבע מיתות בדין. סקילה, שריפה, יש יותר חמורה, פחות חמורה. אתה רואה שלא נותנים לאדם לעשות מה שהוא רוצה, אלא כופים עליו. מה אתה מתערב בעניינים? באיזו זכות? שלוש תשובות. א', האדם הזה הוא חלש. הוא עושה רע. אני צריך לעזור לו. אני עוזר לו על ידי מכות. או על ידי איום, הרתעה, מורה נבוכים. הגדרת חומרת העונשים בתורה היא לפי צורך ההרתעה. ארבע אמות מידה. חטא יותר חמור, חטא יותר נפוץ, חטא עם קלות ביצוע יותר גדולה, חטא עם חמיקה מעונש יותר גדולה. לפי זה הוא דן בעונשים השונים. אז זה הרתעה. נקווה שלא צריך להניש. הוא חלש, צריך להרתיע. בית, הוא מרעיל את החברה. יש לו השפעה. הוא מקלקל אחרים. אדם מושפע על ידי סביבתו. ואם הוא עושה את זה בחדרי חדרים, ואף אחד לא רואה ולא יודע, א', כולם יודעים ורואים, ב', יש מושג רזי של חיבור כל הנשמות. קלקול בנשמה אחת מקלקל כל הנשמות. ותיקון ותקין. סיבה שלישית, אדם הוא בעולם כדי לעבוד את השם. הוא לא בעולם כדי לעשות מה שהוא רוצה. אז אנחנו עושים רצון השם ומכריחים אותו. לכן, אנחנו נגד אנרכיזם. האם היהדות אנרכיסטית? לא. האם החברה צריכה לכפות על אדם לעשות טוב? כן. האם מדינה זה גוף מוסרי? הרי הם כופים, אנשים פרטיים, לעשות דברים ללא רצונם. כן, זה מוסרי מאוד. כמובן. האידאל זה לא לכפות, לדבר אל הלב. טוב, יש הרבה אנשים, אתה יכול לדבר מה שאתה רוצה, לדבר אל הקירות. כמו שאומר הפתגם המרוקאי-ערבי-יהודי, זאת אומרת, יש ערבית-יהודית, כמו יש מרוקאי, אל חרם בל רמזה, ולחמר בל דבזה. תרגום בשביל מי שאינו מרוקאי, אל חכם, הבנתם, בלרמזה, רמז. ולחמר, הבנתם, בלדבזה, בביתה. זה הכל. מי שפה מרוקאי, היה תלמיד פה, סיפר את זה לסבתא שלו. היא אמרה, סוף סוף אתם לומדים עניינים רציניים, אמיתיים, לא, וזה עומד מבחוץ, מושיט מבפנים, וגדה. אז זה. טוב, הקיצור, אבל אם הוא לא שומע,
צריך במכות. מסכת מכות. אבל כל כשהגויים ניסו להקים חברות אנרכיסטיות, הם התפוטטו. כלומר, יחיו יחד, חברים, ידידים, בלי חוקים, בלי כפייה. טוב, ראשונים, אידיאליסטים וכולו. אחר כך זה התפרק. בצרפת הקימו, קראו לזה הסוציאליסטים, האוטופיסטים, חולמניים וכולו. רבו, רבו, אחד עם השני התפרק. וגם בקיבוץ. יש חוקים, יש כללים, יש סדרן עבודה, יש מרכז משק. לא כל אחד עושה מה שהוא רוצה. המקום היחיד על פני כדור הארץ. אנרכיסטי זה ישיבה גבוהה. כל אחד עושה מה שהוא רוצה. נכנס לשיעור, לא נכנס לשיעור. קם לתפילה, לא קם לתפילה. נרדם באמצע, לא נרדם. כל אחד עושה מה שהוא רוצה. ובסוף כולם יוצאים תלמידי חכמים. מי שלומד, כמובן, מי שלא לומד, יוצא. חצי תלמיד חכם, רבע תלמיד חכם. איך הנס הזה? איזה אנשים יחידים, עם מוטיבציה גבוהה מאוד וכו'. אם כן, כפייה, מקים מצווה, מקים אותו, עד שיאמר רוצה אני. אתה בן... בית דין אומר, אתה רב לגרש? לא רוצה. לא רוצה. מקים אותו. הבעיה היא שגט צריך לתת מרצון. אחרי זה גט מעושה. מקים אותו עד שאומר, אני רוצה, אני. אז הוא רוצה. או מי שנדר נדר לבית המקדש ורוצה לתת, מקים אותו. אבל זה צריך להיות נדר מכל הלב. מסדרים במקום שיהיה מכל הלב. כתוב בכמה פוסקים, מי שיגיע לגיל 20 ולא יתחתן, מקים אותו עד שיאמר רוצה אני. אתה בן 20, הנה הבחורה, לא רוצה. לא, לא, זה יהיה מכות. אבל לא, לא נהוג עכשיו. כן? מה? לא, הבחורה, זה לא בטוח שבחורה צריכה להתחתן. יש אומרים, היא לא מצווה ברבי ריביה, אבל יש אומרים מצווה בלשבת, יצריו, יש אומרים, הרן היא מצווה לעזור לו, כי הוא לא יכול לבן. טוב, נעזוב את הבחורה. אני מבין שאתה שואל לגביך, כי הכריחו את הבחורה, לא? לא, לא הכריחו, אז זה בסדר. אם כן, הבעיה היחידה היא שאי אפשר לכפות. כרגע אי אפשר. שולחן ערוך, חושן משפט, סעיף ב', אין לבית הדין כוח. גמרנו. אז זה אונס, נכון? זה אונס. זה לא מר... אם היה לבית הדין כוח, היה כופל. ובחברות שיש בדין כוח, אני יודע, חרדים מסוימים, בית הדין כופל. אבל בית הדין אין לו כוח. השאלה היא, האם... זה רצון השם או לא? ודאי זה רצון השם. הכל הוא רצון השם. בירושלמי. הרומאים אסרו עלינו לדון נידי נפשות. אמר רבי שמעון בר יוחאי, יותר טוב ככה. לית ענן חכימי מידן. אנחנו לא מספיק חכמים לדון דיני נפשות. אז טוב שהם אוסרים עלינו. זה נקרא אצל הרב קוק, זה הרב סודה, אונס שיש בו רצון פנימי. מתור רצון פנימי, אני לא יכול לבטל מה שכתוב בתורה, אבל אם המציאות כופה עליי, וזה, אני אוהב את זה, בסדר. אז זה, יש עכשיו אונס, שבית הדין לא יכול לכפות, תורה, מצוות וכולו, אז יש, זה רצוננו הפנימי, כי אנחנו רוצים שאנשים יגיעו מתוך רצון, מתוך הכרה, לא מתוך כפייה, לא מתוך מכות. אם הרצון הפנימי שלנו זה
בוודאי. איך זה מסתדר המצב הפנימי, יש יותר פנימי שזה קיום התורה. כן, נו. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שכרגע קיום התורה לא יהיה בכפייה, אלא מתוך רצון, שזה מדרגה יותר גבוהה, מתוך רצון. מצוות בטלות לעתיד לבוא. למה? אומר הרב ז"ל. לא צריך מצווה, הוא עושה מעצמו. אז זה רצון השם, יותר גבוה. לכן הוא חוסם. אבל תראה, עקב זה יש הרבה בלגן. כולנו יודעים את הכל. זה רצון השם כרגע. כמובן, זה לא אומר שאפשר להרשות שבחברה יהיה הפקרות. מפלגה דתית, היא מתערבת, היא מחוקקת, היא לא נותנת הפקרות, כפי כוחה. אבל אמרתי, אנחנו אנוסים. מה שאנחנו לא אנוסים? אנחנו חייבים לסדר, כפי כוחנו, שלא יהיה חילול שבת ברשות הרבים, ושיהיה חינוך דתי כמו שצריך, ושיהיה נישואים כמו שצריך, וגירושים כמו שצריך, וכשרות כמו שצריך, כמה שאנחנו יכולים. השאר אנחנו אנוסים, אז מקבלים את הרצון פנימי. כפייה דתית לפרט בבית, לא בא בחשבון. כפייה דתית ברשות הרבים, זה כמו כל חוק, כל חקיקה. לכן המדינה שקופה, זה בסדר. גם אצל הגויים. גויים, ג'ון סטוארט מיל, ולפניו תומאס הובס, H-O-B-B-E-S, אומר, אדם לאדם זאב. הם אוכלים אחד את השני. צריך להגן עליהם. איך נגן עליהם? על ידי השלטון, שמשליט סדר. חטא יאכלו אחד את השני, ויאכלו כולם. חבר'ה, השלטון מכריח, בסוף יהיה טוב לכולם. לא כדאי לך להיות זאב. אולי השני יאכל אותך. וגם אם אתה תאכל אותו, אולי יעלה לך ביוקר. ולכן צריך שיהיו חוקים. כל האזרחים מוותרים על זכות הכפייה ומוסרים אותו למדינה. זה נקרא המוסר התועלתני, האוטיליטריסטי, חוקים שהם לטובת הכי הרבה אזרחים. וככה מתנהלות כל המדינות המודרניות בימינו על פי הכלל הזה. הספר שלו נקרא לוויתן. לוויתן זה חיה ענקית, רואים בשער של הספר שלו כזה חיה ענקית ומפנים מיליון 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 פרצופים. כלומר כל אנשי המדינה הם גוף אחד שקופה, אחרת יהיה פה בלגן. אל תהיה נאיבי, אנשים הם לא כאלה צדיקים. לכן גם מבחינת המוסר החילוני, התועלתני, צריך מדינה. כתוב כגון גירוש גוש קטיף, אמרו לו, שמים אותו בכלא. וכנראה מי שלא רצה לעזור לגירוש גוש קטיף, שם אותו בכלא. לא הרבה, אני חושב, גירוש גוש קטיף, היו סך הכל ארבע חיילים שסרבו פקודה, אבל העיקרון הוא ברור. השלטון יש לו כוח, אם זה לא נגד התורה. אם זה נגד התורה בטל ומבוטל כהפרד הערה, רמב"ם הלכות מלכים פרק ג', אם המלך אומר דבר נגד התורה, דברי הרב, דברי התלמיד, דברי מי שומעים, דברי הרב. גם אם המלך הוא צדיק גדול. הדוגמה על זה על דוד המלך, שנתן פקודה, וזה לא היה נכון, וסירב וכו'. סירבו לעשות ונהרגו, סיפור שלם. לכן, זה ברור. אם זה נגד התורה, ודאי שזה בטל ומבוטל. אבל זה לא קשור לנושא. מאז קום מדינת ישראל, לא היה חוק אחד במפורש נגד התורה. מותר לנסוע באוטו בשבת. אבל לא מכריחים אותך לנסוע באוטו בשבת. חיה ותן לחיות. אבל בתורה חוק
שמכריחים אותך לעשות עבירה, לא היה. ואם יהיה, ודאי שצריך לסרב בכל תוקף. בזה אין שאלה, אבל זה לא קשור למדינה. יש עוד שאלה דומה של שואל אחר. דיברתי עם בחור חילוני והוא מאוד פחד מה יקרה כשיהיה מדינת הלכה. הוא אמר שגם באיראן חומייני היה נחמד לפני שהוא עלה לשלטון. כיצד אפשר להרגיע אותו? קודם תרגיע אותו שלא תהיה מדינת הלכה. אז שתהיה מדינת הלכה הוא יהיה בעוד כמה גלגולים קדימה. זה לא למחר. הביטוי מדינת הלכה זה לא ביטוי שתמצאו אצל הרב קוק, אצל הרב ציודה. זה ביטוי שפועל אגודת ישראל, בעזרה מדברים מדינת הלכה. אבל ודאי שיהיה מדינת הלכה, אבל יהיה מדינת הלכה מתוך שכנוע, מתוך לימוד אמונה. זה בספר מאמר הראייה, נאום של הרב קוק בכינון הרבנות הראשית. מה שיש שמאלנים יצעקו רבנות ראשית תכפה עלינו, לא, הרבנות הראשית ממונה לא ריח את הרוח לא רומם וכולו. מתוך זה ברוך השם ישמור הלכה, מתוך רצון לא יכפו עליו דברים ברשות הפרט ולפני. ומה יהיה אם באמת יהיה מדינת הלכה? אז הקדוש ברוך הוא לא ייתן שזה יהיה, כי הוא רוצה שזה יהיה מתוך הסכמה. למה לא לכפות? במדינה, אמרתי שכופים, המדינות, המפלגות הדתיות כופות ברשות הרבים, כי זה מה שנקרא דמוקרטיה. אבל ברשות היחיד אי אפשר לכפות. מה תיכנס? מה? כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה. היינו במדינה אידיאלית שאנחנו כופים על היחיד. עכשיו, הקדוש ברוך הוא לא ייתן לך. זאת אומרת, לא ייתן לך הקדוש ברוך הוא כוח שתוכל לשים שומר בכל בית. אה? קריאת שמע על המיטה. שכחת. זה לא ילך, הדבר הזה. זה ביטוי של חז"ל, אי אפשר לשים שוטר בכל בית. לכן זה לא יהיה, נקודה. הקדוש ברוך הוא לא ייתן ולא נוכל. אגב, יש שני מובנים למילה אנרכיזם. יש אנרכיזם ליברלי מוסרי, זה מה שדיברנו עכשיו. אדם הוא ליברלי, הוא מוסרי, הוא בעד המוסר, אבל הוא רוצה שכל אחד יחליט. יש אנרכיזם אינדיבידואליסטי גשמי. כלומר, אני לא אכפת לי מאף אחד, אני עושה מה שטוב לי, נקודה. לא אכפת לי מכלום, רק אני קיים בעולם. וזהו. זה אנרכיזם אינדיבידואליסטי גשמי. למה יעשה? לכאורה, זה נגד התורה. מה זה? אתה רק דואג לעצמך. מסביר הרב קוק, לאיגרת הרב אלכסנדרוב, תמיד היה עוד שואל אותו שאלות כאלה. אולי השואלים האלה הם צאצאי הרב אלכסנדרוב. אורות, איגרות הראייה, קופה עם דלת, הוא אומר, גם האנרכיזם האינדיבידואליסטי, יש לו מקום ביהדות. כי התורה כוללת את הכל. אז זה לא יכול להיות שהיא לא כוללת את זה. אז גם יש גם שם ניצות של אמת. אלא מה זה? אתה אומר, אני, מה אכפת לי כלום, רק עצמי. שכוח. ואשתך? כי גם אשתי, אשתו בגופו. וילדיך? הילדים שלי זה אני, גם ילדים. המשפחה? המשפחה זה גם, זה אני. זה אני מורחב. כן. והקבוצה החברתית שלך? זה אני, והמדינה זה אני, וכל המדינה שזה אני. יאללה, נו, אומר הרב קוק, כבר הגעת לזה עוד כפיסה אחת לכל הגלקסיה וגמרנו, מה? כל היקום. כלומר, זה הרחבת
האינדיבידואליזם. כמובן, הוא עונה לו את זה, כי הרבה אנשים אתה פוגש, והם באמת אנרכיסטים אינדיבידואליסטים. לא אכפת להם כלום, רק את עצמם. אז אתה יכול להסביר לו שצריך אידיאלים וכולו, אבל אתה יכול גם לקחת אותו מאיפה שהוא עומד. בסדר, בסדר. לבד, רק אתה קיים. אבל רק אני קיים, אני. רק נרחיב קצת את האני, אז הוא יכלול יותר ויותר. תרגיל מופלא של הרב קוק. כן? אתה אומר, יש אדם, הוא אגואיסט, אגוצנטריסט, אנוכי מוחלט. זה מה שאתה אומר. אתה אומר, יש היום אנשים כאלה. נכון? אני אמרתי שאין. אמרתי שיש, ומה שמטריד אותנו, זה איך לחלץ אותם מן המצער. מה? אז אמרנו, דבר אחד זה למשוך אותם לאידיאלים, ודבר שני זה להרחיב את האני. ודאי זה לא תוך חצי משפט. על זה דיברנו קודם. ודאי שיש אנשים כאלה. אבל לא. זה לא בדיוק ככה. פעם ראיתי, איך קוראים לזה, קומיקס. נער בן 16. מה אכפת לי מהמדינה הזאת, מה אכפת לי מעם ישראל. אכפת לי רק מעצמי. אני זה אני, אם אני קיים, אני. אז למה אתה נשאר בארץ ישראל? מה? מה אני יכול לעשות? ההורים מחליטים. ציור בית, הוא קצין בצהל. מה דעתך? מה אכפת לי מהמדינה הזאת? שטויות כל המדינה הזאת. אכפת לי רק עצמי. אז למה אתה בצהל? מה אני יכול לעשות? למה אתה קצין? מה? הכריח אותי. ציור שלישי, הוא מטייל בדרום אמריקה. מה אתה אומר מדינת ישראל? מה אכפת לי מהמדינה הזאת? שום דבר, כלום. אני אכפת לי עצמי, פה טוב לי. ציור רביעי, הוא בתל אביב, עובד קשה. מה אתה, מה אכפת לי מדינה? מה אכפת לי מהמדינה הזאת? שום דבר, מה אכפת לי? רק מעצמי. אבל הוא בתל אביב, והוא עובד קשה. כלומר, לא לשפוט אנשים על פי המילים, אלא צריך לגלות מה שגנוז בתוך לבבם. זה מצוות תוכחה. ואנחנו אומרים, מה שגנוז בתוך העם היושב בציון, זה אידיאליות עליונה. אבל לא רואים, לא רואים. תקנה משקפיים. כמו המסכן שהיה בישיבה, איבד את המשקפיים שלו, אז הוא תל הפתק. איבדתי משקפי ראייה. אחד אמר, מה? ספר חדש של הרב קוק? משקפי ראייה. אין צורך. כל הספרים של הרב קוק הם משקפי ראייה. לכן הוא נקרא גם ראייה. וגם נקרא בגרמנית קוק. קוק בגרמנית זה לראות. הוא רואה. הרואה. וראה הכהן את הנגע. אף על פי שקוק, קראתי, זה ראשי תיבות של קוימן קרר. מנקה ארובות, קוימן ארובות, קרר מטאטא, מנקה ארובות. הוא מנקה ארובות. כלומר, נראה לך שהכל מלוכלך, הכל מלא פיח, הכל מלא לכלו. הוא מנקה ארובות. נכון, הרב קוק. בהתחלת ספר אורות. כותב הרב ציודה, כל הכתבים קודש ואורות קוק. קודש קודש. קוימן קרר. פעם הוא שאל אותי, שכחתי שמו, יש איזה מומחה בלשון, דבר ברדיו. אבשלום קור. הוא אמר, מה המקור? מה שאמרת קוימן קרר. אני תגיד תודה שאני יודע את זה. הוא אמר, זה מקור? מקור זה עבודה שלך, ואתה חפש מזה. וחוצפה, וזה מנחפש. אז זה קוימן קרר.
ונקי אהובו. ויש מילתא דבדיחותא, בגלל שאומרים ממשלה טובה עכשיו, עשר מילתא דבדיחותא. אמר הכומר ליהודי, לרב, אומרים שאתם היהודים הכי חכמים בעולם בזכות לימוד גמרא, אז תלמד אותי גמרא. אמרה, אין בעיה, אבל נעשה לך קודם מבחן, אם אתה ברחי להבין גמרא. שני אנשים עובדים על הגג ונפלו דרך הרובה, אחד מלוכלך שחור, אחד נקי. מי יתרחץ? המלוכלך, והנקי לא. המלוכלך יראה את הנקי, יחשוב שהוא נקי, לא יתרחץ. הנקי יראה את המלוכלך, יחשוב שהוא מלוכלך, יתרחץ. הבנת? כן. שאלה ב', שני אנשים עובדים על הגג, נפלו דרך הרופה. אחד נקי, אחד מלוכלך. מי יתרחץ? הנקי ולא המלוכלך. לא. הנקי יסתכל בראי, ויראה שהוא נקי. והמלוכלך יראה את הנקי, יחשוב שהוא נקי, אף אחד לא יתרחץ, הבנת? עכשיו הבנתי. שאלה שלוש. שני אנשים עובדים על הגג, נפלו דרך הרובה. אחד נקי, אחד מלוכלך. מי מתרחץ? אף אחד. לא. המלוכלך יסתכל בראי, אז הוא יראה שהוא מלוכלך. והנקי מסתכל במלוכלך, יחשוב שהוא מלוכלך. שני תרחצו. הבנת? כן. שאלה רביעית. שני עובדים על הגג, נפלו הרובה, ואחד נקי, עוד מי מתרחץ? שניהם. לא. שניהם יסתכלו בראי, וכל אחד יראה אם הוא נקי או מלוכלך. לא חשבת על זה, כן? נכון. שאלה חמישית, שניים על הגג, זו הברכה, שניים אם יתרחץ, הנקי, כן? אידיוט. אתה חושב שבן אדם נופל דרך הרובה, כל מה שיש לו לעשות אחרי שהוא שבר עצמות, זה להתרחץ? לך, לך, לך מפה. זה לא בשבילך לימוד גמרא. אבל מנקי הרובות, זה המקור. הרב קוק, מנקי הרובות. טוב, עוד כאן מילתא דבדיחותא, לכבוד הממשלתא רבתא דימינא וקדושתא דציונתא דתיה דתיתא וכל מילי דטובה ודברכה רואה זאת. אחד שאל אותי, האם אפשר לברך שהחיינו? כן, בשורה טובה. האם אפשר לומר הלל? לא. האם אפשר לא לומר תחנון? צריך לומר תחנון.